אנחנו נמצאים בפרשיות האלה, בפרשיות שבהם עם ישראל יורד למצרים. אחד התיאורים שיש בחז"ל על מצרים זה על פרעה שהיה רוחץ בדם של ילדי ישראל. זה הביטוי. הביטוי מזעזע, כאילו מה זה? אין לך אמבטיה, אין מים חמים, אין שמפו. כאילו מה הרעיון הזה? לרחוץ בדם של ילדי ישראל? אלא זה הביטוי שהוא בא לומר, אתם הפקר. דמכם לא חשוב כלום. זה השדר המלכותי של פרעה, שהיה רוחץ בדם ילדי ישראל. כאילו, סבון. כן? זה הקליפה. הקליפה היא לשדר לעולם שאין ערך לחיים שלנו. ומשה, הדבר הראשון שהוא עושה, כתוב שויך את המצרים את פניו בחול. מה זאת אומרת, מה אתה מכה? אתה מכה יהודי? מה הדבר הזה? יש ערך עצום לכל אחד ואחד מישראל. וזה הדבר הכי משמעותי והכי מרכזי. אז אנחנו לא במצרים, אנחנו בארץ ישראל. ותכלית כל ההפגנות שקורות עכשיו בכל הארץ, זה להסביר לממשלה, אתם צריכים לנהוג כמו משה רבנו ולא כמו פרעה. אתם צריכים להבהיר לכולם שהדם של הילד הקטן הזה שנהרג, מה זה נהרג? נרצח, שפכו את דמו. כן? הוא יקר מני פז. וניקיתי דמם לא ניקיתי. צריך להבהיר את זה לממשלה, ולתת אומץ ראש הממשלה, לשרי הממשלה, לפעול בצורה כמו משה רבנו. כך מביאים גאולה לעולם.